מבין, רבותיי, מה מטרתו בעולם הזה, האמינו לי, שזה היה שולי. אנשים מתפלאים, רואים גדולי עולם. כמו מרן הרב עובדיה, זכותו יגן עלינו, כמו החפץ חיים, כמו החזון איש, כמו גדולי עולם, היו יושבים ביעקב אבוחציר, רבי אבא סאלי עליו, שם שם, רבי אלעזר בנו. גדולי עולם, הייתי רואה אותם. אבא סאלי, היד שלו הייתה שקופה. לרוב שלא היה אוכל, היית יכול לשים מטבע פה, אתה היית יכול לראות אותה מפה מרוב שהיא הייתה שקופה. מה זה? כולו מכיר. מה זה? שאנשים שומעים שצדיקים לא אוכלים, הם מתפלאים. וואו, הוא לומד, הוא שכח לאכול. מזה אתה מתפלא, אה? אתם יודעים כמה אנשים עשירים שעסוקים בכסף, שוכחים שיש לאדם מנה שוארמה, מנה אחת אפיים, שמו לו אנטריקוט, ושמו לו זה, ושמו לו זה. זה נהיה קר, תולעים ויבאש, והוא שכח שיש אוכל, הוא מתעסק בדולרים שלו. זה אנחנו מכירים, נכון? כמה שאתם מכירים שמחכים שש בש, טאולה, שאתה אומרת לו, אתה רוצה לאכול? אתה רוצה לאכול? קודם כל הוא לא שומע. הוא נהיה חרש. כולו בעיון הוא לומד את זה. איך תדע שלא יעשה איזה מהלך עכשיו? שח? זה הלוואי שילמד את השח בשולחן נרוך כמו שהוא משחק שח. רגע, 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 חכה, חכה. שעה מהלך! אשתו מדבר איתו. תצא לאכול? תצא לאכול? תצא לאכול? שקט! אתה לא שומע? אטרש! הוא לא שומע. ברגע שהוא שמע, הוא מבין שהיא מפריעה לו בריכוז שלו. איך זה? היא מציעה לו בפלים, היא מציעה לו עוגות, מציעה לו אוכל, מציעה לו סטייקים. עכשיו הוא בתוך המשחק. את זה אנחנו מוכנים לקלוט, נכון? למה? ריכוז כזה. מה זה משחק? נגיד לי, קוביות זזות? נסגר המשחק, קיפלו, סגרו את שתי העצים האלה, וישם בארון במצרים. מה נשאר מהמשחק? כל הקוביות התערבבו עוד פעם. מי ניצח? לא יודע, תשאל אותה בפנים, כולה. מה אני אגיד זה? מה זה כל השטויות האלה? יש לזה תכלית? אותה, אני שואל אתכם שאלה, שאדם יבוא לשמיים, ישאל אותם, שאלו, מי ניצח? מכבי. טמבל, מי ניצח? אני לא יודע את התוצאות טוב. הפועל! מי ניצח? שאלתי. מה מי ניצח? לא יודע, נראה לי אנחנו ניצחנו בסוף את לבנון. מי ניצח? במלחמה שלך עם היצר, טיפש, מטופש. נתתי לך תורת תבלין לנצח אותו. נתתי לך בועל פרעה. מה עשית עם זה? ניצלתם את מצרים או לא ניצלתם את מצרים? עשית משהו? זה... לא היה לי זמן האמת, בנו של עולם, בחילה, הייתי עסוק. זה רציני? חבר'ה, כל אחד יקבל עצמו עבודה כל פעם על משהו קטן. אני אומר לכם, בואו וניצלתם את מצרים. כל אישה הלכה לה ושאלה אישה משכנתה בסבלנות רבה. כלי כסף, כלי זהב, סמלות, לאט לאט, עוד פריט ועוד פריט, וזה נהיה חבילה. חבר'ה, אנשים נבהלים מהתורה להתחזק, כי הם רואים את הכל במכלול אחד. מה כל זה? כל זה, אדם בא לבית מדרש, אומר המדרש, רואה את כל הספרים, אומר, כל זה, הטיפש בורח. אומר, אני בחיים לא אלמד את זה. והחכם נכנס ואומר, נכון, יש הרבה. אבל טוב, היום אני אלמד פרק אחד, ומה אכפת לי? אני לפחות אלמד פרק, לפחות פרק אני אדע. היום אלמד פרק, מחד פרק, מחותיים פרק, עד שכבר גומר את כל השעס, את כל השולחן ההוא, וכל הספרים הוא בולע. נו לכם באמת בשכל והיגיון, אדם לא יכול לצאת ממצרים. בהיגיון, אדם לא יכול לגמור את כל התורה כולה. מה שגדולי עולם הספיקו, זה לא הגיוני, תדעו לכם, זה הכל ניסים. הם עשו את שלהם ועשו מסע בשבילם. מה שגדולי עולם ניצחו את היצר הרע שלהם בממדים גדולים כאלה, זה לא, תדעו לכם, זה לא טבעי, זה לא הגיוני. זה, הקדוש ברוך הוא בא ועזר לך לצאת ממצרים. אם הקדוש ברוך הוא לא מוציא אותנו ממצרים, אנחנו לא יוצאים ממצרים לעולם. ואלמלא הוציאנו הקדוש במצרים, הוציאנו מצרים, אומרים בליל הסדר, עדיין אנחנו ובנינו, ובני בנינו עבדים לפרעה. מי הוציא אותנו? הקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים את המודעות המשוגעות האלה. מי הוציא אותנו ממצרים? פרעה או אמן? לא פרעה, לא אמן, הקדוש ברוך הוא. על ידי משה עבדו. מי הוציא לנו? זה השם. שכאמרים, מה המשוגע, אמן, מה זה פורים? בטח פרעה. לא, פרעה לא הוציא אותך. אבל כתוב, האם שלח פרעה? מה, הוא באמת שלח? הוא שלח כי הוא קיבל מכות.
ואחרי 5 דקות הוא התחיל לרדוף במחרבש הזה. מה, הוא באמת שלח? השם שלח. והוא שלח פרעה את העם. איי, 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 הקדוש ברוך הוא יקה בו, אז הוא הזכר שהוא רוצה להבזר, טוב, יאללה, תלכו. אבל בתוך תוכו הוא מורד. עברו 3 ימים ויוגד לפרעה כי ברח העם ויהפך לבב פרעה ועבדה ולעם. ויאמרו, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? זאת אומרת, לפעמים רבותי, יש מצב שאתה אחרי כיפור. קחו דוגמה, 10 ימי תשובה, ימי אלול, 10 ימי תשובה, כיפור, נהיית מטאור, וואלה, באמת הרבצת עבודה. שמירת עיניים, הצלת מתפילת נעילה. מה אתה מרגיש? בואי, השתבח שמו, ליבי חלל וקרבי. אין לי יצר הרע. אח שלי, תמתין מעט. פתאום יצר הרע אומר, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? תביאו את כל הרכב פרעה ונרדוף אחר כך ונקרע אותו. הוא לא מחכה לך, הוא יפרק לך את הצורה. אתה צריך לעמוד איתן, לדעת, אחרי ימים גדולים שעמדת, דע לך, יצר הרע הולך להביא תגבורת. הוא לא בא לבד. ויקח 600 רכב בחור, כל רכב מצרים, בשלישים על כולו. ומי הולך ראשון? פרעה, פרעה הקריב. מה זה פרעה הקריב? אומר המדרש בנוהג שבעולם, איפה מלך הולך במלחמה? אחרון, שאם מישהו ימות, שהוא לא ימות מהראשונים, שהוא יישאר מסוף. ימותו כולם על קדושת שמו. הוא מאחורה. פרעה מה עשה? אלא לא רק אני בא איתכם. אני הולך ראשון. ובדרך כלל שמלך כובש, מה הוא לוקח? השלל לעצמו. מה הוא אומר להם? הרדוף השיג, החלק? שלל, אנחנו פה מתחלקים כמו חברים. פרעה נהיה חבר שלהם. יצר הרע יעשה הכל בשביל לתפוס אותך. הוא לא יישב בשקט. רבותיי, תדעו לכם, הוא לא יישב בשקט. מי שחי באשלות ומרגיש, וואלה, יצר הרע עזב אותי. אח שלי, אתה בבעיה.